אז ככה רגע לפני שהחופש הגדול ממש מגיע, הוא עוד רגע כאן, אני חושבת שאולי הדבר הכי טוב שאני יכולה להגיד לכן, זה שתזכרו שזה באמת חופש, וזה חופש גדול. ואני אסביר למה אני מתכוונת. אני חושבת שאם אנחנו נעשה את הסוויץ' הזה בראש, ונבין שזה חופש, ונצא קצת מהשגרה, ונצא קצת מהנוקשות, ונצא קצת מההרגלים של השגרה היומיומית, יהיה לכולם יותר קל. תדמיינו שאם אתם הייתם הולכות מחר לצימר, והייתם צריכות לעשות את אותן פעולות שאתם עושות ביום-יום, לחבס, לשטוף את הכלים, לסדר, לארגן, אני מאמינה שלרובנו לא הייתה באמת את תחושת החופש. ואם אנחנו ניתן לילדים, גם אם הם הולכים לקייטנות ולמסגרות, את תחושת החופש ונמתח קצת את הגבולות ונאפשר קצת יותר, לכולם יהיה יותר קל. הדבר השני, שאולי זה כבר טיפה מאוחר, אבל בכל זאת הייתי מציעה שגם אם אתם שולחים אותם למסגרות שונות, לבדוק אם זה באמת הרצון שלהם, ולמצוא משהו שגם יתאים עבורם. לא כי אתם חושבות שזה הכי טוב, לא כי זה נראה שזה בדיוק מה שיתאים לילד, אלא לברר גם יחד איתו. אני יכולה להגיד לכם שהיו אפשרויות להמון קייטנות, מארכיאולוגיה לקומיקס, לכל מיני דברים, שהייתי בטוחה שהבנות שלי יעופו על זה. אבל כשבאתי ושאלתי אותם, אז ארכיאולוגיה ממש לא מעניין. אמרתי, כן, אבל זה מלא היסטוריה, וזה ממש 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 לא. ולגבי הקומיקס, אחת התלהבה יותר והשנייה פחות. כן ביררתי איתן מה יותר נכון עבורן ומתאים להן. אז אני מזמינה אתכן רגע לפני החופש הגדול, לעשות מה שנקרא טבלה חדשה של השבוע. להחליט על מה אתן כן משחררות ומה אתן כן מאפשרות. ולתת לכולם את התחושה שזה באמת חופש. והיו אמהות שאמרו לי, כן, אבל עד שנכנסנו לשגרה, עכשיו נצא ממנה ומה יהיה, אז החופש הוא מספיק גדול. אפשר לתת את החודש הראשון, החודש וקצת, להיות בו בחופש, ולאט לאט לקראת תחילת שנת הלימודים החדשה או הגן, להתחיל לחזור במדרג לשגרה. ולא לשכוח שגם כשכבר יוצאים לחופש הזה, עוד מעט חוזרים החגים וחוזר חופש נוסף, אז אין מה לדאוג לגבי השגרה. אני מאחלת לכולכן חופש קל, נעים ומאפשר.